אמרנו עכשיו התפילה, ויהיה ראש החודש הזה, הספרדים אמרו, האשכנזים, לא יודע איך הם מדלגים על כזה משפט נפלא, ויהיה ראש החודש הזה סוף וקט לכל צרותינו, תחילה וראש לפדיון נפשנו. ספרד אומרים, בסדר, בסדר, ספרד אומרים, אבל אשכנז, הכל בסדר, הכל בסדר, כל אחד והנוסח שלו, אבל באמת אנחנו רוצים שראש חודש הזה ייתן לנו התחדשות עצומה, מיוחד הראש חודש הזה שבו אנחנו מתכוננים ככה, התכוננות מסיבית לקבלת תורה, אנחנו ממש מתפללים שיחדש אותנו לגמרי. אז אין כמו ראש חודש להתחיל, ראש חודש סיוון, להתחיל את הלכות חג השבועות, סימן תפצה נגדלת, אומר השולחן ערוך. ביום החמישים לספירת העומר הוא חג השבועות, דיברנו על זה כמה פעמים שאין תאריך בתורה לספירת העומר, לחג השבועות, אלא היום החמישים מהספירה, כי ממש יש קשר ישיר בין פסח לבין שבועות, סופרים 50 ימים, מתקדשים ומתארים, ואז נגיע לחג השבועות. בסדר התפילה כמו ביום טוב של פסח, אלא שאומרים את יום חג השבועות הזה זמן מתן תורתנו. דיברנו על זה שזמן מתן תורתנו, אמנם התורה ניתנה לפני 3,300 שנה, אבל כל שנה מחדש מקבלים תורה. וגומרים מהלל ומוציאים שני ספרי תורה, וקוראים בראשון חמישה מבחודש השלישי עד סוף הסדר, את הפרשה, פרשת יתרו של מתן תורה, ומפטיר קורא בשני וביום הביקורים. בסדר? גבאי, צריך לסדר פה את הספרים, שמות ובמדבר. אל תשכח, מפטירים במרכבה דרך חזקל, ומסיים בפסוק ותישאין לרוח. בסדר? זה ההלכה הראשונה בשולחן ערוך. המשנה ברורה פה מביא כמה דברים חשובים מאוד שנוהגים היום, באמת בשבועות, אנחנו נראה את זה בכל ההלכות של חג השבועות, אין שום מצווה מיוחדת לחג השבועות. בסוכות יש לנו גם סוכה וגם ארבעת המינים, המצוות המיוחדות של חג הסוכות. בראש השנה יש לנו שופר, בפסח יש לנו מצה. בחג השבועות הכל, כל ההלכות של חג השבועות הנוספות הן מנהגים. מנהג תיקון ליל שבועות, מנהג לאכול מאכל חלב, מנהג לקשט את בית המדרש בענפים. הרבה מאוד מנהגים, אבל עיקר העניין ביום הזה זה כמה שיותר להתחבר לתורה, והמנהגים באים לחבר אותנו בכל מיני דרכים. אז ניכנס פה למשנה ברורה שמתחיל להביא לנו את הדברים האלה. קודם כל אומר המשנה ברורה, מאחרים להתפלל ערבית. יש הרבה אנשים שנוהגים בקיץ לקבל שבת מוקדם. אומר המשנה ברורה, בשבועות אסור לקבל שבועות מוקדם. למה? מה כתוב בתורה? מה כתוב בתורה? שבע שבתות תמימות. תמימות, זה אומר שלמות לגמרי. כלומר, זה חייב להסתיים היום ה-49, ורק אז נכנסים לחג השבועות. ולכן אי אפשר לקבל את חג השבועות מוקדם, אלא צריך להתפעל ערבית רק אחרי צאת הכוכבים. בסדר, השנה זה לא בעיה בכלל, כי השנה אנחנו בכל מקרה צריכים להוציא שבת, ורק אז מכניסים את שבועות, אבל בשנה רגילה צריך לדעת שאסור להקדים את תפילת ערבית, כן, כדי שיהיו ימי הספירה מתמימות יום תמימות. עכשיו מביא המשנה הברורה בשם הזוהר הקדוש. איתה בזוהר, שחסידים הראשונים היו נעורים כל הלילה ועוסקים בתורה. בסדר, מנהג של חסידים ראשונים היה ללמוד תורה כל ליל שבועות. וכבר נהגו רוב הלומדים לעשות כן. למה? חזל מסבירים את זה שעם ישראל ביום של מתן תורה, באותו לילה הלכו לישון, והקדוש ברוך הוא היה צריך להעיר אותם. היה צריך להעיר אותם בבוקר, ככה עשה את הקולות והברקים, ככה עם ישראל התעורר למתן תורה, ואנחנו מתקנים את זה שעם ישראל ישן באותו לילה, ולכן אנחנו בלילה הזה לומדים תורה כל הלילה, וראוי באמת בלילה הזה כמה שפחות, זה בלתי אפשרי, לא בלתי אפשרי, אבל זה מאוד מסובך, בכלל לא, אבל כמה שפחות שיחות חול בלילה הזה, לילה ככה של לעשות כמה שיותר ללמוד תורה בלילה הזה, יהיה פה לוז של הרבה לימוד תורה, הרבה לימוד בית המדרש, שיעורים, לימוד, חברותות, אבל באמת זה לילה מאוד מאוד מיוחד של לימוד תורה, שלומדים כל הלילה, ואז בבוקר מגיעים לתפילה ושומעים את פרשת יתרו, את פרשת מתן תורה, זה מנהג מאוד מאוד חשוב. ואיתה בשולחן ערוך, האריז"ל דע שכל מי שבלילה לא ישן כלל ועיקר והיה עוסק בתורה, מובטח לו שישלים שנתו ולא יארה לו שום נזק. האריז"ל הפליג בשבח מי שער בלילה הזה ולומד תורה. והטעם כתב מגן אברהם על פי פשוטו שישראל היו ישנים כל הלילה,
והוא צריך הקדוש ברוך הוא להעיר אותם לקבל התורה, ולכן אנחנו צריכים לתקן את זה. אז מנהג עם ישראל, באמת עם ישראל כולו קיבל את המנהג הזה ללמוד תורה כל הלילה. מה לומדים בלילה הזה? מה לומדים בלילה הזה? נחלקו בזה, זה לא ספרדים ואשכנזים, אלא מי שהולך יותר על פי הקבלה, ומי שהולך יותר על פי הפשט. מי שהולך יותר על פי הפשט, שזה כולל את כל הליטאים, כל מי שלא הולך, לא החסידים, החסידים הולכים על פי הקבלה, וגם הספרדים הולכים על פי הקבלה. אבל לומדי התורה ובכלל בעולם הישיבות, מה שנהגו, זה ללמוד תורה כל הלילה. ללמוד מי ש... כל אחד ללמד את הלימוד שלו, לימוד אמונה, לימוד גמרא, לימוד הלכה, כל אחד והלימודים שהוא עסוק בהם, בלילה הזה ימשיך את הלימודים האלה וייכנס ללימוד תורה, ללימוד הספציפי שבו הוא עוסק. הזוהר הקדוש וכל מי שהולך על פי הקבלה, האריזל תיקן את זה, שבלילה הזה, מכיוון שזה לילה מאוד גדול ומאוד עוצמתי ומאוד מאוד רחב, שבו אנחנו רוצים בעצם להיפגש עם כלל התורה, האריזל תיקן את תיקון ליל שבועות. מה זה תיקון ליל שבועות? תיקון ליל שבועות זה לוקחים את השלושה פסוקים הראשונים והאחרונים מכל פרשה, ושלושה פסוקים ראשונים והאחרונים מכל ספר בתנ"ך, ועוד עוברים על כל התרי"ג מצוות, יש כאלה שגם לומדים משניות, וחלקים נרחבים מספר הזוהר. זה התיקון. הרעיון של התיקון הוא שבלילה הזה לא תיפגש עם משהו ספציפי, רק איזה סוגיה אחת בגמרא שאתה עסוק בה, אלא בלילה הזה ניפגש עם כלל התורה. עם כלל התורה, עם כל הפסוקים, עם כל הפרשיות, עם כל ספרי התנ"ך, עם ככה באמת להיפגש עם כל המצוות, שיהיה לילה מאוד מאוד כללי בחיבור לתורה. ונחלקו בזה, אני אומר, יותר החסידים כולם עושים תיקון, הרבה מהספרדים עושים תיקון, אצל הליטאים ובעולם הישיבות נהגו ללמוד תורה בלילה הזה. מה אנחנו עושים פה בבית המדרש? בית המדרש לומד תורה בלילה. כמו שנהגו כל הישיבות וכל בתי המדרש נהגו שלומדים תורה בלילה הזה. אבל אנחנו נותנים פה, יש פה חבורה שתמיד מתארגנת על זה. אנחנו פה, הפסק שאני פוסק תמיד זה על פי דברי הרב מרדכי אליהו. הרב מרדכי אליהו פסק בזה לבחורי ישיבות. לא ראיתי מה הרב עובדיה פוסק לבחורי ישיבות, אבל הרב אליהו, שאלו אותו הרבה בחורי ישיבות, מה לעשות, בחורי ישיבות ספרדים, מה לעשות בלילה הזה, האם ללמוד תורה או לעשות את התיקון. הרב אליהו נתן איזה סדר מקוצר יותר של התיקון, כדי שאדם יוכל לשלב גם לימוד תורה וגם את התיקון. אז מה שהרב אליהו אומר זה לעשות בתיקון רק את התנ"ך והמצוות. התנ"ך והמצוות זה לוקח באזור השעתיים, להגיד את כל התנ"ך, שלוש פסוקים ראשונים ואחרונים, ואת כל התרי"ג מצוות, באזור השעתיים, שעתיים פלוס זה לוקח, וכך אנחנו נהגנו פה בבית המדרש, שמי שרוצה לשלב גם לימוד תורה וגם את התיקון, שעתיים ראשונות, שעתיים, שלוש ראשונות של הלילה, עסוקים פה בלימוד, בלימוד גמרא, בלימוד הלכה, בלימוד, יהיה פה לימוד של סוגיה, גם שנלמד כל בית המדרש ביחד, הרב נפתלי יביא פה סוגיה, ונעשה פה איזה סדר לימוד של כל בית המדרש, סוגיה בעיון, ואחר כך, כל מי שרוצה הולך ועושה את התיקון, את החלק הזה של התיקון. כמובן שמי שרוצה יכול להגיד את כל התיקון, כולל את כל הזוהר. מי שאומר את הזוהר, הזוהר לוקח המון המון זמן, ולכן זה לוקח את כל הלילה. אבל אנחנו, אפשר לכתחילה, ספרדי יכול לכתחילה לעשות ככה, ספרדי גם יכול ללמוד תורה כל הלילה. ספרדי יכול ללמוד תורה כל הלילה, ויש לו על מה לסמוך, כי אין אדם לומד תורה על המקום של ליבו חפץ. אדם שמרגיש שהקשר שלו לתורה והחיבור שלו לתורה יהיה יותר חזק אם הוא ילמד תורה כל הלילה, יכול לגמרי ללמוד תורה כל הלילה. אבל מי שרוצה ככה גם לשלב את הדברים, וגם לעשות את התיקון ואת המנהג בית אבא, אז השילוב הנכון הוא, ככה אני חושב שהשילוב הנכון הוא להתחיל את הלילה בלימוד, ואחרי זה לעבור לתיקון, וכך נעשה פה בבית המדרש, אז יהיה פה את כל האפשרויות, או ללמוד תורה כל הלילה, או לעשות חצי תיקון, חצי לימוד, או מי שירצה גם לעשות תיקון כל הלילה, הכל בסדר. העיקר שהלילה הזה יהיה לילה מלא וגדוש בתורה ובחיבור עמוק עמוק לתורה וליראת שמיים. בסדר? שאלות למישהו? שיהיה לנו חודש טוב ויום טוב, בעזרת השם נגדל ונעלה.